שכונה קטנה. אני פה כדי לאחל לך, בלובי של ויזה, כדי לאחל לך שיהיה לך חיים טובים וקלים. מה קרה? ורק אושר באושר. הכל יהיה בסדר אם רק ניתן לזה קצת זמן. הרבה מזל טוב. שתהיה לך אהבה אמיתית בינך ובין יונתן, שתדעו תמיד לכבד ולאהוב ולהעריך אחד את השני מכל הלב. סיוון לך לימודה, שלום. שלום גם לכל הבנות שמסביב. רציתי רק לאחל לך שגם אחרי שיהיו לך 5 ילדים, החיוך הנצחי שיש לך לפנים יישאר איתך. היי סיבי! היי! מזל טוב! מזל טוב! ותעריכי את זה מאוד, כי לנסיבת רווקות של אפי או של חבאס את כבר לא יכולה להצטלם, אז אני דורשת שאם אי פעם תהיה לי מסיבת רווקות, את תהיי מצולמת. יש לי רק דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם, אני כל כך אוהב אותך, זה לפעמים כואב. רק שלי שאני מאוד מאוד אוהבת אותך, ואני מאחלת לך המון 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 מזל טוב. אני כל כך שמחה ומאושרת שסוף סוף הגעת לשלב הזה. אושר, הצלחה, שתהיה ביניכם הרבה אהבה, הבנה, שיהיו לכם חיים מוצלחים ומאושרים, כי מגיע לכם, שניכם מקסימים. אני מאחלת לכם את כל האושר שבעולם, שתהנו ותגדלו משפחה לתפארת, ותאהבו אחד את השני תמיד, ותכבדו אחד את השני. אני ממש אוהבת אותך, ואת מדהימה, ואני בהלם. בחתונה שלך אנחנו לא רוצים לדבר על מדדים, רוצים לאחל לך הרבה הצלחה, שיהיו לך חיים מאושרים. יכול מבטיח להיות שלך תמיד, מתוקה שלי יעצור הזמן ונברח מכאן המון. אני מאחל לך המון בריאות ואושר עם טולטול הקטן! אני מאוד שמחה שמצאת אהבה, כי זה מה שהכי חשוב בחיים. סיבי, תדאגי שהוא יהיה עשיר, תלכי אותו בכסף, ואל תפסיקו להתדיין אחרי החתונה בבקשה. שלום! סיוון! שלום סיוון! אני יוסי. אני בת אנלינה, אני בן 3. את לא בת 3, את בת מלון ואופים. צודקת. ושיהיה לך מזל טוב ולא תדרסי בכביש. ושגם יונתן לא תאכלו פילה. אני מאחל לבעלה לעתיד, שישמור עליה ילדה טובה. טוב, אין לי הרבה מה להגיד. סיוון תהיה תמונת קלה מתחת לחופה, ואני כולי פרפרים והתרגשות, ואני באמת מאחלת לך המון אושר ושמחה ובריאות, ושאת ויונתן תמשיכו להיות הזוג הכי מדהים בעולם, ואתם מתאימים מאוד מאוד. שתדעו לפרגן אחד לשני, שתהנו אחד מהשני, שתקימו משפחה טובה ואוהבת. מי אכל לך? עוד יחד? מי הולך? 30 שנה אני נשוי, ועד היום לא החלטתי מה זה טוב. תפסיקי עם זה. פזמון, גלי, נמר, אני לא יודעת. את הכי טובה